את ההתמחות שלי ברפואת המשפחה סיימתי לפני פחות מ-20 שנה. בשנה האחרונה להתמחות עסקתי בהעברת תיקי הנייר של המטופלים שלי לתיק הרפואי הממוחשב. חלף פחות מדור במונחים הקלאסיים, אבל בעצם נראה כאילו ההתמחות שלי עוד נעשתה בתקופת האבן. אף אחד לא יחזור בנוסטלגיה לתיק הנייר ויוותר על המידע הרב, המדויק והעדכני שנמצא בתיק הרפואי הממוחשב שלנו, תיק תמר בלאומית. מידע זה מגיע מכל המטפלים ומכל האתרים בהם נמצא המטופל שלנו בטיפול ובמעקב. אף אחד לא יסתדר היום בלי הכלים תומכי ההחלטה על תופעות הלוואי והאינטראקציות בין התרופות, בלי העדכונים האחרונים המוצמדים לכל הבחנה, ועונים בעצם כמעט על כל שאלה שנרצה לשאול אודות המטופל האחד והמיוחד שנמצא מולנו. המגע האנושי שאין לו תחליף נשמר בכל השינויים האלה. אבל, וזהו אבל גדול, בתיק שלי נמצא בדיוק אותו הסטטוסקופ שהיה לי כאשר הייתי סטודנט בבית הספר לרפואה. אולי לא בדיוק אותו סטטוסקופ, עברו 20 שנה והחלפתי אותו כבר פעם או פעמיים, אבל בעצם זאת בדיוק אותה הטכנולוגיה. זאת אומרת שעם כל הקדמה הטכנולוגית שמסביבנו, יש לי תחושה שרפואת המשפחה קפאה בזמן. להפוך להתמחות רפואית עם טכנולוגיה מתקדמת, פירושה לכוון לדור הצעיר של המתמחים ולומר, אנחנו רלוונטיים היום יותר מתמיד. טכנולוגיה חדשנית פירושה יכולת לתת טיפול טוב יותר ובריאות טובה יותר למטופלים שלנו. נכון, זה עולה כסף, ואפילו לא מעט כסף, כי אנחנו רבים רופאי המשפחה. אבל אנחנו צריכים לזכור שהטכנולוגיות הולכות ומתקדמות, והמשמעות היא שמחירן הולך ויורד. צריך להעיז, רופאי המשפחה חייבים להיות שותפים מלאים לעידן הטכנולוגי. יגידו לי חבריי, וזה קרה לא אחת כאשר הייתי יושב ראש איגוד רופאי המשפחה בישראל, יש לנו בסך הכל בקושי 7 דקות בממוצע למטופל. איך אתה רוצה להטיל עלינו עוד מטלות? והתשובה שלי היא חד משמעית כן. כן לחדשנות וכן לטכנולוגיה. ומה עוד אפשר לעשות? אפשר לעשות הרבה מאוד. נוכל למשל להשתמש במכשיר אולטרסאונד על יד מיטת החולה. ואין הכוונה כמובן להחליף את המומחה לדימות, ואין גם כל כוונה שעל יד מיטת כל רופא משפחה יהיה עכשיו מכשיר אולטרסאונד גדול, כמו שאנחנו מכירים מבתי החולים. היום ישנה טכנולוגיה שבה גודלו של מכשיר האולטרסאונד הוא לא יותר ממכשיר הסמארטפון שיש לכל אחד מאיתנו. המטמר הזה מתחבר לטלפון הנייד שלנו, יודע לשדר בענן ואפילו לקבל ייעוץ בזמן אמת מרחוק. כך שהייתי מאוד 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 רוצה שיהיה לידי מכשיר אולטרסאונד כזה, שהוא הרבה יותר מדויק מהבדיקה הפיזיקלית הישנה והטובה. כך למשל, אם אני חושד בהגדלת כבד, בעזרת אותו מכשיר אולטרסאונד, נוכל להעריך טוב יותר את גודל הכבד ואת מרקמו. בחשד לדלקת ריאות, בדיקת אולטרסאונד יכולה לאבחן דלקת ריאות, כאשר אנחנו אפילו חוסכים למטופל שלנו את הקרינה הקשורה בצילומי רנטגן רגילים. שימוש באולטרסאונד ישפר את ההבחנה וישיב לנו את הזמן האבוד. ואלה הן רק 2 דוגמאות קטנות מתוך מבחר רחב של אפשרויות שהמכשיר מאפשר לנו, כפי שפורסם לאחרונה במאמר סקירה מאוד מקיף ב-American Family Physician. תחשבו כמה הפניות נוכל למנוע, כמה ממוקד יותר יהיה הבירור והטיפול אם הנתונים שלנו יהיו מדויקים יותר. יש היום ערכות בדיקות מעבדה פשוטות ומאוד מדויקות שניתן לבצע ברמת המרפאה. כך למשל נוכל להעריך את חומרת הזיהום אם נעשה בדיקת CRP, בדיקה למדד הדלקת על יד מיטת החולה במרפאה שלנו, ונוכל לכוון טוב יותר את הטיפול ואת הטיפול האנטיביוטי. אם נוכל לבצע בדיקת טרופונין במרפאה, נוכל להעריך אם לפנינו חולה עם כאבים לא טיפוסיים בחזה, אם אנחנו צריכים לשלוח אותו מיד לחדר המיון, או להמשיך ולטפל בו אצלנו ברפואת המשפחה. היינו רוצים גם לראות עוד אמצעים מתקדמים אצלנו רופאי המשפחה בכל קופות החולים. זו רפואת המשפחה של העתיד. רופא המשפחה יעבוד בסביבה מתקדמת, טכנולוגית וכלכלית. יוכל לעשות יותר למען המטופלים שלו, להבחן באופן מדויק ומהיר יותר, ולנצל את הזמן שנחסך על מנת לשמר את המגע האנושי והחמלה, שהם הבסיס וימשיכו להיות הבסיס שלנו ברפואת המשפחה. העתיד נמצא כאן מעבר לדלת, אנו רק צריכים לפתוח אותה ולקבל אותו. תודה רבה.